החל מ-PHP 5.6, כאשר יש לנו פונקציה, ויש לפונקציה מספר פרמטרים, והערכים שאנחנו רוצים להעביר אל תוך אותם פרמטרים נמצאים במערך, או ב-Traversable Object, ניתן לבצע Unpacking פשוט של אותם ערכים מהמערך אל הפרמטרים, או מה-Traversable Object אל אותם פרמטרים, באמצעות האופרטור 3 נקודות. בדוגמה הזו יש לנו את הפונקציה total, יש לה 3 פרמטרים, $A, $B, $C, וכאשר אני מפעיל את total ושולח אליה 3 פעמים נקודות $VEC, אני למעשה גורם לכך שאותם values במערך $VEC, 12, 4 ו-54, נשלפים החוצה ונשלחים אל תוך הפרמטרים $A, $B, $C. בואו נריץ את הדוגמה. והפלט הוא 70 בדיוק כמו שאנו מצפים.